chez moi. Mon mal de tête, mon pote de poids. J'y pense et puis j'oublie. C'est la vie, c'est la vie. נכון, לא תוכלי להפסיק לעבוד כי זכית בחישגן, אבל היי, לפחות קנית את הקולנוע הביתי שתמיד רצית. זה לוי, זה לוי, זה לוי, זה לוי. חישגן, בוא נעשה אחלה כסף.